אז שלום לכולם, אני יודע שהשעה קשה, זה או לפני האוכל או אחרי האוכל. זה תלוי במי אתם. אפשר גם במקביל לאוכל. אז שמי יוסי חי, אני סולושן ארכיטקט ב-AWS, עובד עם הטלקו ועם המדיה כאן בארץ, ואיתי כאן היום. תודה יוסי, גיא בן ברוך, אלן, חלק מחטיבת טלקום הגלובלית, מוביל צוות של ארכיטקטים בעולמות של דאטה וג'ן איי. ואנחנו מאוד שמחים להיות כאן איתכם. אז אנחנו נתחיל משאלה ככה לקהל. מי היה לו את הזכות המפוקפקת הזאת לבקר בשדה תעופה, להתחבר לווי-פיי, רק בכדי לגלות שזה לא ממש עובד, או שהוא לא מקבל את ה... יש מעניינים בקהל. אז תשמחו לגלות שאתם לא לבד, אוקיי? מסקרים שנערכו בקרב נוסעים ואנשי עסקים, כ-72% מאיתנו מרגישים די מתוסכלים מהתופעה הזאת. ו-68% מאנשי העסקים גם באים ואומרים שהם בונים על שדה התעופה, שתהיה להם תקשורת כמו שצריך, בין הטיסות, אם טיסה התעכבה, להמשיך ובעצם לעבוד ולהיות פרודקטיביים. ושדה התעופה לקחו את זה לתשומת ליבם והלכו והשקיעו בעוד יכולות, הכנסו סנסורים ו-IoT וסלים של 5G, והעסק הזה התחיל להיות יותר ויותר מורכב מבחינה תפעולית. אז אנחנו היום ננסה להראות לכם ולעולם איך אנחנו מצליחים לעזור בעצם לאותם ארגונים, כאשר שדות תעופה זה דוגמה שבה בחרנו להתמקד, אבל זה יכול להיות גם קמפוס, זה יכול להיות מפעל גדול, כל ארגון פרטי שרשת התקשורת הוא רכיב משמעותי עבורו, אוקיי? והוא נתמך עליו והוא מסתמך עליו. איך אנחנו יכולים לעזור לצוות הזה לזהות טוב יותר, גם להתכונן טוב יותר לתרחישים עתידיים וגם לפתור מהר יותר תרחישים שהם נוצרים תוך כדי התהוות. נדבר על ארבעה מרכיבים עיקריים לפני שאני צולל רגע לארכיטקטורה שבחרנו בכדי לבנות את הפתרון שלנו. אז את השטאפ הראשון שלנו עשינו בעצם עם סנופלק שמשמש בדוגמה הזאת גם כווקטור דאטאבייס. אין הרבה מה להוסיף כרגע על הדבר הזה. הוא בעצם אותו רכיב שבו אנחנו נאגור את המידע, גם אם זה מידע היסטורי וגם מידע ריל-טיימי, והוא יהווה עבורנו את ה-Knowledge Base. הרכיב השני, AWS IoT Twin Maker, בעצם אנחנו משתמשים ב-Digital Twin או תאום דיגיטלי. אנחנו ניקח את אותו שדה תעופה, נמדל אותו בענן, גם מבחינת המקום, הפיזיקה, בסדר, איפה יושבים הטרמינלים, וגם כמובן מבחינת הסנסורים השונים שיושבים בשדה התעופה. הוא יעזור לנו לקבל מטריקות, המטריקות האלה נוכל גם לשמור וגם להציג בריל טיים. איך נציג בריל טיים? מן הסתם על ידי גרפנה, מי שמכיר את גרפנה ועובד היום עם גרפנה, אז גם יש לנו מנג'ד גרפנה, לא צריך לשבור עם זה את הראש, פשוט עובד. וכמובן אחרון חביב, אחרי שכבר הבנו את המטריקות, מי שהבין את המטריקות, או שראינו שיש בעיה, או שאפילו אם אנחנו מתכננים קדימה, היינו רוצים שיהיה לנו איזשהו סייען וירטואלי, כזה שנוכל לשאול אותו שאלות, ויוכל לספר לנו מה הולך להיות, כזה שאולי יסכם לנו את התובנות, ויוכל לשלוח לצוות שטח לבצע, כזה שנוכל להגיד לו, תפעיל לנו רגע סימולטור, והוא ידע להיות פרו-אקטיבי ולהפעיל סימולטור, ונוכל לראות את הטראפיק בלייב בתוך הדיג'יטל טווין, ואם ממש נצטרך להפעיל רכיבים מסוימים ברשת או להוריד אותם, נוכל גם לבקש ממנו את זה. אותו מודל ג'ן איי ידע להבין מה אנחנו מבקשים, יפצל את זה לאג'נט הרלוונטי ויבצע את הפקודה. אז את כל התענוג הזה אנחנו מבצעים בעצם באמצעות מודלי LLM, כמו שאתם מכירים, מעל בעצם הפלטפורמה של AWS, אותו סרוויס שנקרא Amazon Bedrock, שם אנחנו יכולים להשתמש במודלים ומודלים שונים. דיברו כאן לפניי קודם על אנתרופיק קלוד, 3.5 שיצא, שנחשב היום לאחד המודלים הטובים בתעשייה. אבל אנחנו לא מסתפקים רק בזה, יש לנו גם מודלים אופן סורסים, אם זה למה 3, אם זה מיסטרל והיד עוד נטויה. כל מה שאתם יכולים לראות בהאגינג פייס בגדול, אתם יכולים לנסות ולהשתמש. אז מכיוון שאנחנו כולנו בילדרים פה, לפחות בפוטנציה, אז אי אפשר בלי קצת ארכיטקטורה. אז באמת בצורה הכי פשוטה שיש, אפשר בצד שמאל לראות
את איסוף הנתונים, אם זה מצד שמאל למטה, נתונים היסטוריים, זה יכול להיות קלנדר, זה יכול להיות נתונים של שדה התעופה עצמו, אוקיי, שהוא מביא ממערכות אחרות שלו, וכמובן נתוני ריל טיים שמגיעים מהסנסורים השונים שיש בשדה התעופה, וכמובן אותם Wi-Fi, 5G cells וכולי. וכמובן בצד השני אנחנו רוצה לחבר לנו את היוזר, את אותו Network Operation, שאוכל גם לראות בריל טיים מה קורה עם המערכת שלו, וגם יוכל להתחבר באמצעות אותו UI, אותו סטרימליט, אתם תראו שני UI'ים בדמו גם, באמצעותו הוא יתחבר לבדרוק, ישאל אותו שאלות, בדרוק יבין מהקונטקסט מה הוא צריך לעשות, האם הוא צריך ללכת לדאטאבייס ולהביא מידע ולסכם לנו אותו בפורמט של רג, האם הוא צריך להפעיל לנו איזשהו סטפ פונקשן ולהפעיל סימולטור מאחורי הקלעים בכדי לסמלץ טראפיק, או האם הוא פשוט יכול להדליק או לקבות איזשהו סל, ואז נוכל לראות שאנחנו מתמודדים עם הטראפיק החדש. אז אחרי כל התיאוריה הנחמדה הזאת, אני חושב שהגיע הזמן לראות קצת אותנו במעשה, אז אליך גיא, יאללה. תעיף לנו את הסכך. קדימה. פתח לי את המחשב שלך, נתחיל להתניע. טוב, זה חברים. כמובן לא עובד בלי טביעת אצבע. יאללה, תודה רבה יוסי. אז ככה, בואו נראה איך נראה הדמו בלייב. יש לנו פה שני דברים עיקריים שיוסי דיבר עליהם ברמת ארכיטקטורה. הדבר הראשון, יש לנו פה את הגרפן, הדשבורד, מה שאתם רואים פה, ויש לנו בעצם אינטגרציה עם הדיג'יטל טווין. יש פה שדה תעופה, כמו שאתם יכולים לראות פה, זה בעצם מודל אמיתי שלקחנו של שדה התעופה באמסטרדם, סקיפולד איירפורט. יש לנו פה איזשהו high-level view, זה בעצם האינטגרציה שהבאנו את המודל הזה מ-IoT TwinMaker לתוך גרפנה. אם אני יורד עוד רזולוציה אחת למטה, אני מסתכל כבר ממש על רמת הטרמינל. אוקיי, זה טרמינל 2 בסקיפולד. מה שאני רואה פה, האנטנות הירוקות האלה, הקטנות שאתם רואים פה, זה בעצם האנטנות שנוצרות כיסוי לרשת הפרייבט 5G. אוקיי? אני רואה פה שיש שתי אנטנות שנמצאות ליד המטוס, בעלייה למטוס, בשביל לתת את הכיסוי. יש עוד אנטנה אחת בכניסה, אנטנה ירוקה, ויש לנו גם אנטנה אחת צהובה. מה זה אנטנה אחת הצהובה הזאת? בשביל הדמו, זו אנטנה שנמצאת בסטנדביי. תכף אנחנו נראה בדיוק איך אנחנו מפעילים אותה. אז זה בעצם הטרמינל, יש לי ארבע אנטנות שנותנות את הכיסוי של הדור 5, ואם אני יורד עוד טיפה למטה, אני מתחיל לראות KPIs. ה-KPIs האלה זה בעצם הטראפיק שאנחנו מסמלצים שמגיע בריל טיים של הרשת הפרייבט 5G, יש פה כל מיני מטריקות, כמה יוזרים כרגע מחוברים, מה איכות החיבור מבחינת success rate, utilization וכולי. עכשיו אני מבחינת network operation באיירפורט או כל אנטרפרייז אחר, פחות מכיר את עולמות הטלקו, פחות מבין את עולם ה-KPIs, אז אני רוצה לראות עכשיו איך אני מכניס את בדרוק לתמונה, אוקיי? זה המסך שלי, יש לי פה אפליקציית סטרימליט, UI שמתארח על סנופלייק, קונטיינר, ומדבר בעצם עם בדרוק על AWS. הכנו לכם פה סט של שאלות, אנחנו נתחיל בעצם את הסנריו הראשון, אוקיי? מה הסנריו הראשון? אני רוצה להתחיל לתכנן מה שנקרא capacity, אני רוצה להתחיל להתכונן לאירועים שקורים בעתיד בשדה התעופה ולנסות להבין איך זה משפיע בעצם על על הרשת עצמה בתוך השדה. אז אני יכול להתחיל לשאול את בדרוק, למשל שאלות שקשורות לכל העולמות של איבנטים. מה זה איבנטים? למשל אני יכול לשאול אותו שאלות ברמת איזה אירוע הולך לקרות בחודש מסוים, כמה טיסות הולכות להגיע לשדה התעופה. טוב, זה תמיד בלייב דמו. יש תקלות, בואו נרפרש את המסך ונתחיל להתניע, הנה בדרוק חוזר אלינו עם סטרימליט. אז אני אתחיל קודם כל בשאלה הראשונה, אני אשאל את בדרוק שאלה לגבי איזה איבנטים קורים. מה שקורה, בדרוק מסתכל על השאלה, הוא אומר אוקיי, מדובר פה בשאלה על איבנטס. אני בעצם עכשיו אקח את השאלה הזאת, אתרגם אותה ל-SQL, יריץ אותה על סנופלק ויחזיר לי את התשובה. השאלה הבאה שאני אשאל יהיה בנושא של כמה פסנג'ר, זאת אומרת כמה נוסעים הולכים לעבור, כי אני רוצה בעצם לראות איך זה משפיע לי על כמות התעבורה. בדרוק אייג'נט מסתכל על הדבר הזה ומתרגם את זה לשאילתת SQL. למה הוא לא רץ? רגע, אני אפרש אותו. פה, בבקשה. סבבה. בוא נשאל אותו שאלה. זהו. סליחה?
רוצים לקחת שאלות עכשיו או... אני אסיים את הדמו ואז נפתח את זה לשאלות, אנחנו גם פה, אנחנו לא הולכים לשום מקום. בדרוק מזהה את השאלה, מתרגם אותה ל-SQL והולך לרוץ על Snowflake. כמו שיוסי הציג מקודם, בדרוק מזהה באמצעות אייג'נטים את האינטנס, זאת אומרת מה הסוג השאלה, ולפי זה הוא מחליט, האם הוא צריך ללכת על Snowflake בשביל לעשות את זה שהוא SQL ולהחזיר תשובה, האם הוא צריך להפעיל איזושהי סימולציה, או האם הוא צריך ללכת לדיג'יטל טווין. אפשר לראות שבדרוק עונה לי שבתאריך השני למרץ, אני מצפה לכמות מסוימת של טיסות וסדר גודל של 130 אלף פסנג'רס שמגיעים לטרמינל. אוקיי, אני מבחינת צוות של Network Operation אומר, אוקיי, מדובר פה בכמות מאוד מאוד גדולה של נוסעים, בוא תראה לי איך זה נראה ברמת הסימולציה, זאת אומרת, איך זה נראה לי, נראה בתוך הדיג'יטל טווין, איך זה משפיע עליה לרשת. אני עכשיו אומר לבדרוק, הכנתי שאלה מראש, seems like there is two times footfall, זאת אומרת, פי שתיים כמות הנוסעים, בוא תעשה לי סימולציה, תראה לי איך זה משפיע. בדרוק אומר, בסדר, זיהיתי, אני מדליק את הסימולציה. חוזרים בחזרה לתוך הגרפן הדשבורד, אני מסתכל עכשיו על ה-KPIs שלי, ומה שאנחנו יכולים לראות עכשיו בריל טיים, בדרוק זיהה את השאלה שלי, מתרגם את זה להפעלה לסימולציה, אני יכול לראות שיש לי איזה דגרדציה בסטאפ סקססרי, זאת אומרת, אנשים לא מצליחים להתחבר עכשיו לפרייבט 5G, לא מצליחים עכשיו להשתמש באינטרנט, אפשר לראות שיש לי גידול בכמות ה-connected users, כי יש לי עכשיו פי שתיים יותר אנשים שמגיעים לטרמינל של ה-arrivals. אני מבחינת בן אדם שיושב בצד של התכנון של ה-capacity וה-network operation, מזהה בעיה. חוזר בחזרה לבדרוק ואומר לבדרוק, אוקיי, בדרוק, בוא תדליק לי בבקשה סלים נוספים שנמצאים לי כרגע בסטנדביי, סל 21, 22, 23 בטרמינל 2. בדרוק מסתכל על השאלה ומפעיל אייג'נט, שבעצם הולך עכשיו ומדליק לי איזשהו סל בתוך הדיג'יטל טווין. כן? אז הוא אומר, זיהיתי את הבקשה, אני מבין שצריך להדליק סימולציה ולהדליק איזשהו סל. אם אני ניגש עכשיו לדיג'יטל טווין שלי, אפשר לראות שאם אתם זוכרים, אמרתי שיש איזושהי אנטנה שהייתה צהובה, היא בעצם נדלקת, זה ה-Cell 21, הופך מצהוב לירוק, אני הוספתי בעצם capacity, ואפשר לראות שמה שקורה עכשיו זה בעצם גורם לעיצוב ברמת ה-success rate, זאת אומרת, אנשים עכשיו עוד פעם יכולים להתחבר לרשת, עושה איזשהו load balancing ברמת ה-utilization באנשים שמתחברים לאנטנות. אני מבחינת אופרציה ו-capacity planning מבין שסימלצתי איזושהי בעיה, ראיתי מה הפתרון, אני יכול עכשיו לחזור בחזרה לבדרוק ולהגיד לו, אוקיי, בדרוק, או במקרה הזה כמובן קלוד, בוא תעשה לי איזשהו סיכום של הבעיה, מה הייתה הבעיה, מה היה הפתרון, שלח עכשיו איזשהו אימייל ל-engineering teams שלי, ובסוף בצד של האנג'ינרינג הם יקבלו עכשיו סיכום של כל הסיפור הזה end to end, כל האירוע הזה שקרה פה, מבחינת מה התקלה, איך פותרים את התקלה וכל הפרטים, כדי שבאמת אחרי זה הם יכולים לעשות את זה כהכנה לאירוע אמיתי שקורה בתוך שדה התעופה. אז זה בעצם הסנריו end to end, איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה ובונים איזשהו flow באמצעות בדרוק, לעזור לנטרוק אופיריישן טימס, קפסיטי פלנינג, עשינו את הדוגמה הזאת כמובן על שדה תעופה, אבל אפשר לעשות את זה על כל סוג של אנטרפרייז באשר הוא, ראינו דוגמאות בעולמות המיינינג, בתי חולים, קמפוסים, פה זה דוגמה של פרייבט 5G, זה יכול להיות גם ברמת IoT וכולי. בואו נחזור בחזרה לשקפים, תודה רבה יוסי. סיכום, אני חושב שמה שמעניין בדמו הזה, זה בעצם איך לקחנו את העולמות של הג'נרטיב AI, יחד עם עולמות הדיג'יטל טווין, וחיברנו את שניהם ביחד, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על השנה האחרונה, עולמות הג'נרטיב AI, תמיד לקח אותנו לכיוון הצ'טבוטים וה-Q&A, אבל הרעיון פה באמת הוא איך אני לוקח את עולם הג'נרטיב AI, המודלים, ה-Large Language Models, ומתחיל להיות פרואקטיבי. אוקיי, פה ראינו את זה ברמת סימולציה, אבל בעצם אני גם ממש יכול לעשות פעולות פרואקטיביות גם על הרשת, פעולות פרואקטיביות על רכיבים. לגשת ל-APIs, לשנות דברים, ובאמת לתת תמיכה לצוותים של אופרציה וצוותים שונים בתוך הארגון, גם לצורכי סימולציה וגם לבצע פעולות אמיתיות על רשת אמיתית. ושימוש כמובן באינטגרציה, כמו שאמרנו, IoT Twinmaker, כל מה שראיתם, המידול הזה של Skip Old Airport, ובאמת לחבר את העולם האמיתי ולהתחיל לעשות סימולציות שונות. וכמובן, כמו שיוסי הציג בארכיטקטורה, כל העולם הזה של agents, אוקיי, שבאמת חושף לי, מאפשר לי אינטגרציה עם רכיבים חיצוניים, ולא רק להישאר כמובן בתוך האקוסיסטם שאנחנו כבר מכירים. יש פה רשימה של לינקים להעמקה שאתם יכולים אחרי זה ללמוד, גם על Twinmaker, גם על Bedrock, Bedrock Agents, מי שלא מכיר ורוצה להעמיק, גם הנושא של Managed Grafana, ראיתי מקודם, כל הנושא של UI, אינטגרציה בין Managed Grafana ל-Twinmaker, אני יכול להכניס לשם את Twinmaker, יכול לקבל end-to-end story ככה עם גם אנליזה של דשבורדים, KPIs, Twinmaker בצד אחד, ויכול לחבר לטובת זה גם את בדרוק, מה שיוסי דיבר ברמת הארכיטקטורה.
אם אתם רוצים להעמיק עוד יותר, אז מי שלא מכיר, יש לנו ערוץ חדש, יוטיוב צ'אנל בעברית, כל ההרצאות, כל התכנים בעברית, סשנים שגם יעלו לשם, מתוך הסאמית, מי שרוצה גם להעמיק וללמוד, זמין לכם, וכמובן, 5 כוכבים לדרג בבקשה בסרווי, הכי חשוב, כן? זהו, חברים, המון תודה. תודה ליוסי. תודה, גיא. יש שאלות? כן. גם אנחנו. כן. נכון. אז פה, אז קודם כל, כן, יש פה את הרעיון של איך אני לוקח עכשיו את בדרוק, ומתחבר לצורך העניין לסנופלייק, שהוא דאטה ווירהאוס, כן? אז אני צריך לכתוב איזושהי לוגיקה מבחינת רג, Retrieval Augmented Generation, של להגיד לו ברמת האג'נט. בסוף הגדרנו פה אג'נטים. נכון, של קלוד, אבל... נכון, אז פה השתמשנו בבדרוק אייג'נטס, אוקיי? כמובן שאפשר להשתמש בלנגצ'יין לצורך העניין, אפשר להשתמש, כמו שאמרת, בטול של אנתרופיק, כשאנחנו בנינו את המודל עוד לא הייתה יכולת להשתמש בטולס. בדרוק אייג'נטס פשוט מאפשר לך, אתה מגדיר איזשהו סכימה כזאת עם Open API, ועושה טריגר ללמדה פונקשן, והגדרנו כמה למדה פונקשן, אם כל אחד הולך ועושה משהו אחר. אני חושב שכל האופציות הן רלוונטיות. לצורך העניין הצגנו את זה פה עם בדרוק אייג'נט. אותו דבר אני מניח שאפשר לעשות עם... אני חושב שהשאלה, בעצם התשובה לשאלה שלך, בדרוק בסופו של דבר הוא סרוויס שמאפשר לך באמצעות API להפעיל LLM מודל שונים. והקלות הזאת של היום אתה עובד עם מודל מסוים ומחר מודל אחר באמצעות... כן, אז בדרוק, out of the box, זה בסוף פלטפורמה ש... אתה חושף שם איזשהו API ברמת המודל. זה בדרוק, נתחיל שם, מנת סרוויס. בנוסף, לבדרוק יש פיצ'רים כמו בדרוק אייג'נס, שאתה יכול להחליט אם אתה רוצה להשתמש או לא להשתמש. אם אתה משתמש בבדרוק אייג'נס, אז אתה מגדיר למדה פונקשנס, API call, ואז המודל אומר, אוקיי, יש לי 3 APIs שאני יכול להפעיל, זה מה שאני משתמש בו. כמו שאמרת, SDK, כן, כן, לגמרי. אגב, אפרופו קוד, אתה יכול גם להגיד היום לקלוד לצורך העניין, בוא תייצר לי כבר את החבר'ה גם בנו, גם בפארטי רוק וכל מיני, כבר בנו כלים שאתה פשוט יכול להגיד לו, בוא תייצר לי אייג'נט. אתה מבין? כאילו, ואז אני לא צריך להתחיל לעשות את הדברים. גם אפשר, יש אפליקציה היום בפארטי רוק, אתה יכול לחפש את זה של בניית אייג'נטים. יש גם CDK, אבל יש גם, בקיצור, מגוון אפשרויות. עוד שאלות לגבי הדמו, שאלות כלליות, רוצים לדעת משהו? על השווארמה, איך הייתה השווארמה? הייתה, כן. זהו, חברים, מוזמנים לדבר איתנו, אנחנו פה, לא? אנחנו פה. יאללה. תודה רבה. המשך יום נעים.